הוא שאל שאלה, השאלה הזאת היא פרי הארץ, בעצם שואל את השאלה הזאת. הוא שואל את השאלה, הוא מה שואל את השאלה הזאת, פרי הארץ. הוא אומר, שקודם אמרנו בשם פרי הארץ, שלפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח בן אדם, מעלה אותו מעלה מעלה, ואת השני לא. לא רק שלא מעלה אותו לפעמים, עוד הוא נותן לו להסתובב ברחובות. פרי הארץ שואל, וכי משוא פנים יש בדבר? אז יש פה פרוטקציות למעלה? הוא אומר ככה, בלשון הרבה. וזה מסודות הבריאה. למה הקדוש ברוך הוא פותח לאחד ולא פותח לשני? אומר פרי הארץ, זה מסודות הבריאה, ואל תשאל על זה שאלות, אומר, ובכל אופן נגיד לך משהו, אומר פרי הארץ, שאומר שלפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד נשמות למקומות מאוד מאוד נמוכים, כי הוא יודע שהנשמות האלה יגלו, אחרי כל המעבר שיעבור עליהם שם, וכל הסיבוב שיעבור עליהם שם, הם יגלו את מלכות השם במקומות האלה. ואדרבה, אומר פרי הארץ, והוא סומך על הנשמות האלה מאוד. שהם, עם כל מה שהוא מוריד אותם, הם לא יעזבו אותו גם במקומות האלה. זה דבר נורא מאוד, מה שיש ספר של, היה תלמיד חבר של הרמח"ל, קראו לו רמת ואלי, הזכרנו אותו כמה פעמים, רמת ואלי, הוא כתב, יש לנו, כתב הרבה ספרים, אבל יש לנו 22 ספרים ממנו, היום. אז יש לו ספר שפירוש על מגילת אסתר, נקרא ספר הישועות. קרא קורא לזה, בפרק א' של הספר הזה, כותב הרמת ואלי, בלשון הזאת, הוא מסביר מה ההבדל בין משיח בן יוסף למשיח בן דוד. הוא אומר שמשיח בן דוד מגלה שהנקודה שלו זה לגלות אהבה לקדוש ברוך הוא בכל מצב. הוא אומר ככה, אומר הרמת ואלי בלשון הזאת, אומר, ויכול להיות שהקדוש ברוך הוא יוריד את משיח בן דוד לעבירות ממש, כי הוא יודע שהוא גם לא יעזוב אותו בעבירות ממש, אומר את זה. הוא אומר, ולא רק שהוא לא יעזוב אותו, הוא אומר, על ידי הירידה הזאת, הוא ישבור את כל כוחות הסטרא אחרא, והוא יוציא את כל הנשמות מהסטרא אחרא בגלל הירידה, בזכות הירידה הזאת. זה אחד המקומות היחידים. יש עוד קצת, אבל זה אחד המקומות היחידים שכתוב שיכול להיות שמשיח בן דוד יצטרך לעבור עבירות. לכן, הנקודה הזאת, למה זה עולה מעלה מעלה וזה יורד וזה כך, זה אומר, כמו שפרי הארץ אומר, זה מסודות הבריאה, זה סודות הנשמות. לעתיד לבוא אנחנו נבין את כל זה. זו השאלה הראשונה. השאלה שנייה, כאילו, השם בא דבר לעצמו, תאווה חודש, זה דבר לא טוב. פה יש כלל גדול. יש תאווה לדברים טובים. זה, גרסה נפשי לתאווה, הגמרא אומרת. יש, למשל, אדם מתאווה ללמוד תורה. זה תאווה טובה. יש תאווה טובה. מה? תורה אפשר לקרוא תאווה? הגמרא אומרת את זה. גרסה נפשי לתאווה, הגמרא אומרת, אדם מתאווה ללמוד תורה. תאווה זה לא בהכרח הדבר. לא בהכרח. השאלה למה אדם מתאווה. כן. מה עושה לעניין של הבשים שנכנסים איתם לשבת? יש על זה ברכות או שזה פשוט ככה? לברך, בורא יצא בסמים. עכשיו, לפי הגמרא הזאת, אפשר לכוון בריח הזה לקבל הערת משיח בן יוסף, משיח בן דוד. אנחנו יכולים לכוון את זה. מותר לעשות את זה. אבל הוא מברך על שניהם, כאילו, אם הוא בא לשני המדוצאות? לא, ברכה אחת. הוא מריח שניים, אבל ברכה אחת. רב, יכול להיות מצב, כמו שאמרת, שיש צדיקים אמיתיים, לא צדיקים באמת, ויכול להיות אפילו של ברסלב כאלה שהולכים לפי רבי נחמן והכל, אבל אם תספר לו סיפור שנשלחת לאיזה מקום, אז הוא לא יבין אותך, אבל הוא הולך לפי ברסלב. אז לפעמים אני מתפלך, סתם דוגמה, יש יכול להיות רב. רבנו אמר, גם בתוך ברסלב, רבנו אמר, אני אעשה אתכם כיתות כיתות. לא כולם זה. כן, לא כולם. לא כולם. לא. נראה לי חוץ ממך, רב, שזה, אף אחד של ברסלב לא מבין כלום. לא, לא. לא, מבינים, לא, לא, ברור, אבל יותר לעומק, זה נראה לי רק... כן, בטוח. אני לא, אני נתקלתי בכאלה שהם אומרים מי שמעשן סיגריה, חס ושלום, הוא כופר. אז איך אפשר לשמוע שיעור בכלל? כבר מזה התייאשת, אז אתה הולך לעשן 20 קופסאות כבר. אתה אומר, אם כבר, אז... לא, אז אני אומר, נראה לי רק אתה של... זה הברסלב האמיתי. אין בשביל זה. לא, אני ככה מרגיש. הלכנו... לא, תראה, אנחנו... זה הקאט של הפושעים. פושטקים כאלה. שבבניקים. פוקפקים כאלה. אתה יודע שפעם הרב אמר, פעם הרב אמר, מה זה לחזק לפי הדרך של רבנו? אתה יודע מה זה לחזק?
זה, הרבן אומר כיתות כיתות, אז במשל זה מחלקות מחלקות. מחלקות. יש פגועי מוח, פגועי לב, יש כל מיני פגועי. עכשיו, זה, מי שמחזק בברסלב, הוא חולה בתיק קצת יותר במחלקה. זה לא, זה לא, הוא לא רופא. כן, זה לא רופא. הוא רק, הוא פשוט, מה זה לחזק בברסלב? בא חולה חדש, אז הוא מסביר לו את הסדרים, בשמונה בבוקר עושים אוכל, בשמונה וחצי הרופאים באים, הוא לא זה. זה כנראה שאנחנו הכי מסכנים. אבל הכי חזקים במלחמה, כמו שאמרת, חיילי קומנדו, בדור האחרון, אה? לא משנה, נופלים, זהו, אומרים לה, אין לכם תקווה, יש לכם תקווה, אולי השתגעתם, אולי אתם בכלל לא... לא שפויים כבר, אבל אתה ממשיך, עוד תיקון הכללי ועוד תהילים ועוד התבודדות ו... כן, כן. זה הדור האחרון, ממש ככה. פתאום אתה מוצא את עצמך בפאב, פתאום, מה אני עושה? עוד פעם הגעתי לפה ועוד משהו, כן. וכל החיים זה ככה. כן. זה ברסלב אמיתי. פתאום אני יום אחד ראיתי איזה אחד ברסלב שאומר לי אני כבר מנהל פאב אפילו. הוא אומר לי אני מחזיר את כל המקום פה בתשובה לאט לאט. זה ודאי שעוד מעט, מה זאת אומרת עוד מעט? זה כבר תהליך התחיל. כל הפאבים הולכים לעבור לרשות ברסלב. אבל כל הברסלבים הולכים להיות אולי מנהלים גם של הפאבים. לא רק המנהלים, הבעלים. הבעלים. זה ודאי שזה התהליך שעובר. זה התהליך. זה ודאי שזה יקרה. כן, כן. סיפרנו, אני מניח שסיפרתי שבוע שעבר. ביום עצמאות, היה שיעור בתל אביב, אז הסתובבנו קצת, אחרי השיעור, מה זה הסתובבנו? סגרו רחובות, אז היינו... נגיע לרכב, כן. לא, עם הרכב אחר כך. עם הרכב. אז נסענו שם, ואני התפלאתי, אני... ככה אמרו לי, ואני זוכר, רוקדים, שמחים. אני רואה אנשים, אין, לא שמחים בכלל, ביום עצמאות. כן. אני ראיתי אנשים, זה היה בלב תל אביב, שם אזור דיזינגו ורוטשילד. בכלל התרבות, כל המקום. בכלל התרבות, הולכים הלוך חזור. אנשים, מה שאני רחמתי עליהם, אמרתי, מה, איזה מסכנים. הם אלה, אם הם היו יודעים לעשות התבודדות לפחות, היו יודעים לדבר עם השם. ממש, הולכים הלוך חזור ולא יודעים מה לעשות. אחרי שעשינו כמה סיבובים, הגענו להיכל התרבות. בהיכל התרבות רקדו. היו ריקודים בהיכל התרבות. המקום היחידי שבכל האזור שראיתי, שרקדו זה היה בהיכל התרבות. למה רקדו שם? הגיעו חבר'ה של ננח, הריקודים היחידים אני חושב שהיה בחג עצמאות, ביום עצמאות. בתל אביב נראה לי שהיחידים שהרקידו שם זה היה חבר'ה של ננח. אתה יודע למה זה ככה? אין שמחה כבר. אין שמחה. לכן, זה מה שאמרתי לך, עוד מעט כל הפאבים יהיו ברסלב. לא הייתי בריאה. התחילו ערב, שיעור בלכותי מורן, אתה תעביר שיעור. בתוך הפאב עצמו, עם המוזיקה ועם הכל. לא, בשיעור בלי מוזיקה, אחר כך יהיה מוזיקה. אחר כך יהיה, אבל בשיעור לא. וויסקי וכמה דברים אפשר. קצת, לא. יהיה הפרדה אבל, תעשה הפרדה. חייב, לא, בטח. נולדנו עם ההפרדה, זה בטוח שיהיה הפרדה.